מבט ראשון על פתח הכניסה למנהרת הטרור הזאת, מאות מטרים בודדים מיישובים ישראלים, עולה השאלה איך אפשר היה לפספס את המפלצת הזאת שנחפרה מתחת לאדמה. מה שאתם רואים כאן זה בעצם את פתח המנהרה. ממש כאן בעומק, פה מצאו אותה, אבל בסופו של דבר צריך לומר, הפיר הזה התגלה רק בדיעבד. צה"ל חושף את מנהרת הטרור הגדולה ביותר שהוא נתקל בה ברצועת עזה. פרויקט הדגל של מוחמד סינואר, 4 קילומטרים של ציר תנועה רחב, מיועד לתנועת אלפי מחבלים באמצעות כלי רכב ואופנועים. במסגרת המבצע איתרנו מנהרה אסטרטגית משמעותית, שהרוחב שלה מעיד על כך שהיא נועדה לאפשר פשיטה רכובה לעבר אזרחי העוטף. הקרבה שלה למעבר ארז ההומניטרי מעלה את השאלה כמה עצמו כאן את העיניים, התאהבו בשלום הכלכלי וזלזלו באיום הזה. כשאתה צופה במפלצת הזאת מתחת לאדמה, אי אפשר שלא לחבר את המילים, כגודל המנהרה, כך גודל המחדל. זאת מנהרה שאפשר להעביר בה הכל. גם אמל"ח, גם כמובן כמות עצומה של מחבלים, אפשר אפילו לשנע אותם באמצעות כלי רכב. ברזל הזה מיועד כדי שאותם רכבים, אותם אופנועים, יוכלו לבצע את העלייה. זו עלייה חדה, אפשר לראות ככה את הניסיון לעלות כאן, אם לא תופסים כאן מחליקים, עפים, נופלים. היציאה בסופו של דבר, צריך לומר כאן, היא מאות מטרים בודדים, 200, 300, 400 מטר, בעצם מגבול ישראל. אפשר לראות כאן מעלה את הצינור העגול הזה. זה הצינור שבעצם מייצר את החמצן בתוך המנהרה. בזכות הצינור הזה עובר כאן האוויר. העומק שלה הוא פשוט בלתי נתפס. היא אמורה להגיע בסופו של דבר לקצה שלה באזור ג'באליה. בתוך המנהרה ניתן לראות את תשתיות הבנייה שלה, במיוחד את הגנרטור שסייע בהעברת מנועים לצורך החפירה ופינוי החול. מי ששהה במנהרה יכול היה להשתמש בשירותים, במקלחות, יש גם מדרגות ליציאת הפירים לצורך תנועה ממקום למקום. פירי המנהרה נבנו כדי להגן על המחבלים שבה. בתוכה ניתן היה למצוא גם בלוני גז לצורך בישול, וגם טלפונים לצורך תקשורת עם ההנהגה בחוץ. ואלו התמונות שמראות עד כמה המנהרה הזו גבוהה.